של התרבות התיאטרלית, של המסורת שלאוניד מביא איתו ושל התחושה העמוקה של הדברים שחניכי חרמון מביאים איתם. שוב חוזר פה ערב, אני משוכנע שכולנו נהנה. יש הרבה גורמים שחברו לכך שתוכנית נעל"ה עם קבוצת חרמון מתקיימת כבר השנה השלישית פה. בראש ובראשונה קיבוץ מזרע, שהוא הבית, תרתי משמע, לא רק בתחום הכלכלי, אלא זה מתבטא גם בעזרה של הרבה חברים אפילו להופעה הזאת, וביחס החם והטוב. זו עליית המורה שהיא האימא הארגונית כמי שזנה ומפרנסת את הפרויקט. זה מוסד המקים שסייע לנו רבות גם להצגה הנוכחית ובכלל בשנות החינוך. גם לא היינו יכולים להגיע להצגה הזאת בלי קרן קרב והמועצה האזורית עמק יזרעאל, שביחד אפשרו לנו 3 שנים של לימודי תיאטרון. ואם שכחתי מישהו להודות לו, אז היה זה רק בגלל ההתרגשות הערב. ואני גמרתי לדבר, ועכשיו ידברו חרמון, בהצגה נפלאה בבימוי של לאוניד שטור. עוד מעט תתחיל ההצגה. כן, משחק זריאצ'ניה. ומחזה יצירתו של קונסטנטין. ביום התמזגו את נשמותיהם לתת יחד דמות אומנותות אחת. ולנשמתי ולנשמתך אין נקודות מגע משותפות. אני אוהב אותך. מרוב געגועים אני יכול לשבת בבית ויום יום הולך 6 פרסות לכאן ו6 פרסות בחזרה. ואיני מוצא אצלך. אין פלא. אני מקוצר אמצעים משפחתי גדולה, וכי למי יש חשק לנצל איש שאפילו הוא עצמו אין לו מה שטויות. אחרותך נגעת את ליבי, אך אינני יכולה להשיב לך אהבה. וזה הכל. תתכבד. אין חשק. מחניף. עלה לפי נראיתי הסערה. אתה מתפלסף כל הימים ומדבר על הכסף, לדעתך אין צרה גדולה יותר מהעוני. ולדעתי קל ללך בבלי סחבות ולחזר על הפתחים על פעמונים יותר מאשר... בעצם אתה לא תבין זאת. פרק? תיאטרון, מסך, אחרי הקוליסה הראשונה, אחרי השנייה. אבא ואשתו אינם מניחים ללכת לזה. אומרים כי כאן בוהמה, חוששים שמא ילד פחדני. ואני נמשכת לכאן אל האגם, וקראת עכשיו. אני מלא אותך. לבדנו. כאן ולא מישהו שם. אין איש. הגדת אמת. היא מוצאת חן בעיניך? הנני בן 55. אבלים, נשתמעת לעובדים, ואתה עדיין מוצא בעיני נשים. פשקה צ'יילנד? כאילו שוב, אינך מוצא עכשיו.
חוקים מעטים עכשיו, אך השחקן הממוצע, המדון נעשה גול הרבה יותר. לא אוכל להסכים לדעתך, ובעצם זה העניין של דעה. בני יקירי, ומתי התחלה? עוד רגע. סבלנות תבקש. או, בני! אתה עיניים עושה ולתוך נפשי. אריות, נשרים וסחבים שביער, איילים בעלי קרניים, עבדים. זאת טייס, דוקטור ויסקייץ'. גם עכשיו הוא מקסים, אך אז אי אפשר היה לעמוד בפני קוסמו. ובכל זאת המצפון מתחיל לעזר אותי. למה לא העלבתי את נערי מסכן? אינני שליטה. קוסטיה! בני, קוסטיה! אני אגרץ לך פרטיקה. תעשי חסד יקירתי. קונסטנטין! לפי הנראה המשך לא יהיה. אפשר לצאת? שלום לכם. בראבו, בראבו. בראבו, בראבו. התענגנו. בחיצוניות כזאת, בקול נפלא כזה, תתו לשבת בכפר. את שומעת? את מוכרחה להופיע על הבמה. זה חלומי, אך הוא לא יתגשם לעולם. מי יודע? הנה, הרשני להציג לפניי בוריס גריגורי. אני תמיד קוראת אותך. הוא איש מפורסם, אך בעל נשמה פשוטה. את רואה? הוא עצמו מתבייש. אפשר להרים את המסך. הנאמן נופלת עליי. כזה מוזר, לכם? לא הבנתי כלום, אך צופית בהנאה. את שיחקת בחינוך רבה כל כך. וגם התאורה הייתה נפלאה. ודאי דגים רבים יש באגם. כן. אני אוהב לדוג דגים. אין לי תענוג גדול יותר מלשבת עם ערף על החוף ולהביט על המצוק. זוכר אני? פעם אחת במוסקו, בדיאטרונוטו, והפיק סילבה מפורסם את הדוד תחתון. באותה שעה כמו לאחיס, ישב ביציאה בס אחד מקראת הסנות שלנו. ופתאום, אבל לא תוכלו לשאר בנפשכם את גודל אדמתנו. אשמים אנו מן היציאה. בראבו סילבה! והכתב השלימה למטה מזה, הנה כך. בראבו סילבה! התיאטרון עשה נשימתו ממש. מלאך הדומייה עבר ביער. הוא עלה ללכת. יהיו שלום. לאן? לאן בשעה מוקדמת כל כך? אבא מחכה לי. איזה מין אדם הוא באמת. נו, מה לעשות? חבל. חבל שאת הולכת. היא לא יודעת כמה קשה לנסוע מפה. אולי היה יותר טוב שמישהו ילווה אותך באוטובוס שלי? שערי, לא אוכלתי אותו. שערי לשעה אחת ודאי. אי אפשר. נו, מה זה באמת? נלך נא גם אנחנו לבקתנאי. היא כבר גוברת על החוט.
אני חש ברגליי. כן. הן אצלך כמו מעץ. נו. נראה. איש קטן. אני שומע שוב מיעלה לכלב. השכל, Юлия, сабели отвернул. Абсурд, Петр? Ущелье ничего себе набивали, Алфа? Шайт ли духа? Кен, אתה משלימה למה? בראבו, סילבה! הרי לא דמר, אלא סתם שרק, ומפלט סנדל. מה עם הסקורט במקהלה הסנדלת? אני יודע. אפשר? שאיני מבין כלום. נכון. לא יצאתי מדעתי. זה מצא חן בעיניי. יש בו משהו שנראה זו דיברה על בדידות. ואחר כך, כשהופיעו עיניו הדומות של השטן, רעדו ידיי מרוב התרגשות, רעננות, תמימות. הנה כמדומני הוא בא! רוצה אני להגיד דברים נעים הרבה ככל האפשר. Парень, אני פה! כל פינות הפארק מחפשת משהו. ספחה שכמוה. קונסטנטין. אני פה! אל תלכו בעקבותיי! אל תלכו בעקבותיי! נאורים, נאורים. שירים מלומרות. שירים נורים. זה גועל נפש. בבית כמדומני מנגנים. צריך ללכת. חכה. מה? אני רוצה שוב. יש לי שיציע כלשהו. אני אוהבת את אבי. אך אליך. תבין אותי. משום מה מרגישה אני בכל נפשי. שאתה קרוב. עזוב. שאם לכם אעשה איזה שטות. אני אשים לכלא שטחי. אני אשחית אותם. מה? ומה לעזור? אני מסוגלת. אין איש יודע את סבלותיי. אני אוהבת קונסטנטין. כמה עצבנים כולם. כמה עצבנים כולם. כמה אהבה. או, גם הקסמים! אבל מה אני יכול לעשות, ביתי? מה? מה?
אותך מפני אבי זה. אז מה חשבת? שבתור גרמני הוא צריך למות למעננו הרומאים? אני באה לדבר איתך בפעם האחרונה. לבשת את בגדי המסע, יקירתי? אני יוצאת הלאה לסיציליה. אבי, בואי ילדה, שבי על ידי. מה יש לך לומר לי? רומא בסכנה, אבא. מוזר שדווקא הלילה רוצים כולם לנהל איתי דיבורים פוליטיים. לשם כך קיימת ארוחת צהריים, לא? על מה אתה רוצה שידבר? על מה שקרוב לליבך, ביתי. על מה שבאת מדברת עם אביה בלילה. רומא קרבה לליבי. אם כך, אינך אוהבת את אמיליאנוס? נראה חיכית לו כל כך. אני אוהבת אותו. אבל לא באותו לחץ. לא כמו שאהבת אותו פעם. אני אוהבת אותו יותר מחיי. אם כן, ספרי לי עליו. אם את אוהבת אותו זה חשוב יותר מהאימפריה המתפוררת. אבא, השבי ננסה לצאת דפוס. דפוס. דפוס אמנם מוצא חן בעיניי, מפני שיש לו כסף. אבל הוא מציג תנאים בלתי אפשריים. הוא הציל את רומא. זה מה שמפחיד אותי באיש הזה. תעשיין מכנסיים המעוניין להציל את הקיסרות הרומית. הוא מוכרח להיות מטורף. אין דרך אחרת להציל את המולדת. בזה אני מודה. את המולדת אפשר להציל רק בעזרת הכסף. אחרת היא עבודה. אנחנו צריכים לבחור בין קפיטליזם קטסטרופלי לבין קטסטרופה קפיטלית, אבל את לא יכולה לנצל את הדפוס הזה. את מאוהבת באמיליאנוס, איתי. אני חייבת לעזוב אותו כדי לשרת את המולדת. קל לומר זאת. המולדת מעל הכל. את רואה, עשת יותר מדי בטרגדיות, ביתי. האם לא צריך לאהוב את המולדת יותר מכל דבר אחר בעולם? לא! צריך לאהוב אותה הרבה פחות מאשר אוהבים בן אדם. בעיקר צריך להיות חשדני כלפיה. שום דבר שבעולם לא הופך בקלות כזאת לרוצח, כמו המולדת. אבא, כן, ביתי? הרי אינני יכולה להפקיר את המולדת בשעת צרה. את חייבת להזכיר אותה. אינני יכולה להיות בלי מולדת. אבל האם את יכולה להיות בלי אהוב? את רואה? קשה הרבה יותר, אבל גם חשוב הרבה יותר לשמור אמונים לאדם מאשר למדינה. אבל אני מדברת על מולדת ולא על מדינה. המדינה תמיד מתעטפת באצטלה של המולדת כשהיא מתכוונת לרצוח בני אדם. אבל את אינה מוחלטת. איש העלתה את רומא לגדולתה. אבל אהבתנו לא עשתה את רומא לטובה יותר. בכל רצוננו הטוב גידלנו ופיתחנו חיית טרף. השתכרנו מגדולתה של המולדת, אבל היין הפך לחומץ. אתה כפוי טובה למולדת. לא. אלא שאינני כאותם אבות גיבורים המייחלים למדינה בתיאבון כשהיא מתכוונת לסלול את ילדיה.
תנסי לאמיליאנוס. אמיליאנוס גירש אותי, אבא. אם יש בך ניצוץ אחד של אהבה אמיתית, את לא תפרדי ממנה בגלל זה. את תהיי תמיד לימינו אפילו אם הוא פושע. את תעמדי תמיד לצידו, אפילו אם ידחה אותך בשתי ידיו. אבל ממולדתך מותר לך להיפרד. נערי את האפר מעל רגלך כשהמולדת שלך הופכת לתליין או לכל מאורת רוצחים. אם אחזור אליו, הוא ידחה אותי שוב ושוב. אם כן חזרי אליו שוב ושוב. הוא כבר לא אוהב. הוא אוהב את רומא. רומא תהיה לי איי חרבות ורק אהבתך תישאר לו. אני פוחדת. לימדי איפה לשלוט בפחד. זוהי האמנות היחידה שנשארה לנו ללמוד בימינו. לראות את הדברים בלי פחד. לעשות את המוטל עלינו בלי פחד. כל חיי הקשרתי את עצמי לזה. לימדי גם את. לכי, תנסי לאמיליאנוס. כן, אבא, אני אלך. כך יפה בתי, כך אני אוהב אותך. אמרי לי שלום, את לא תהיי אותי שוב, אני אמות. אבא! כן, הגרמנים יהרגו אותי. את המוות הזה תמיד הבאתי בחשבון. הנה, גיליתי לך את סודי. כשאקריב את חיי, אקריב למעשה את חיי האימפריה. אבא! אבל את תחיי. לכי בת, תנסי לאמיליאנוס. יש ביקורים שאתם הולכים רק בחצות. אתה רואה? אני מקבל את פניך. ציוויתי למזוג לך גביע פלרנוס משובח. הבה נרים כוס. כרצונך. נשתה לחיי שובך הביתה, אמיליאנוס. מחריד מוצאי! כלב! בן רומא! הגנבים הגדולים ביותר כבר יצאו אצלו כאלה. זה שהוא תמיד מבלבל הכל, והשנים לא נותנים לו אף פעם מספיק שוחד. זה לפעמים אחד משלם את החסד. יום אני צריכה מזל. תזהרי בלשונך. אני חושבת שאני אתפלל עוד פעם שהשופט יהיה שיכור. מה שאני לא יכולה להבין זה
ומדוע את מתאמצת להשאיר את הילד אצלך, אם הוא לא שלך? ועוד בזמנים כאלה. אני לא יכולה לדאוג לאדם הזה, אם הוא לא מבין שום דבר. הוא מבין שהילד לא שלה, אבל שעה לנסוע, ולא תהיות תלויה עד שהמוות יחליף ביניכם. את זה הוא לא מסוגל להבין. רצוני להודיע לאישה שאני מוכן להיות בשבועה. אני הוא האביו של הילד. לא! זה לא! יחד עם זה, רצוני להודיע גברתי, אני מבקש ממך להיזהר ככל האפשר בלשונך, לפחות עד שנקבל שופט אחר. הרי לא אמרתי כלום מלשוקולד זה. בוא, בוא. מישהו רוצה חבילה של סרט? אני לא צריך אותו! אני לא רואה כלום! נו נסמרטוט! מה אתה רוצה לראות? אתכם כלבים! ברוכים הבאים, כלבים! מה שלומכם כלבים? מסריח כהוגן? יש לכם שום מגב שאפשר ללקק אותו? אתם שוב נושכים בעצר המוות! כלבים! בקשר למינויים החדשים. ביחס לשופט החדש ומר